שלום, שמי ניר צוקרמן, אני מרצה בנושא של שוק ההון. אני שמח שהצטרפתם אליי. בדקות הקרובות אנחנו נדבר על איך בוחרים מכללה ללמוד את כל הנושא של שוק ההון. ראשית, אם אנחנו מחפשים מכללה פרקטית שתלמד אותנו את הפרקטיקה בשוק ההון, נברר על המרצים. זה הדבר הכי חשוב למעשה, מי המרצה שלי, מי המרצה שממנו אני אלמד איך סוחרים, איך קונים, איך מוכרים. וכשאני אומר אני אברר על המרצה שלי, אני מתכוון לכך שאני אברר אם הוא בכלל סוחר היום. האם במהלך הקורס הוא יראה לי דוגמאות אמיתיות בזמן אמת? האם הוא יחשוף את תיק ההשקעות האישי שלו? דבר נוסף, אני אבקש להיפגש איתו. לא רק שיעור מבוא, הרבה מכללות מציעות לכם שיעור מבוא חינם. אל תשכחו שמדובר על אקט שיווקי. בואו תבקשו פגישה אישית עם המרצה. זה לא צריך להיות בעיה. מגיעים לפגישה אישית עם המרצה, מכירים, מבינים פחות או יותר איך עובר עליו יום המסחר שלו, האם הוא באמת מתעסק או שהוא מגיע פעם בשבוע ללמד אתכם. דבר מאוד חשוב שעוד אני אבדוק זה גודל הכיתה. כמה תלמידים בכיתה למעשה נכנסים איתי ללמוד עכשיו? אם אני נכנס לכיתה של 40 תלמידים או אם אני נכנס לכיתה של 10 תלמידים. ברור לנו, ככל שיש פחות תלמידים, היחס הוא הרבה יותר אישי, הספק החומר הוא הרבה יותר גבוה. דבר נוסף שהרבה מכללות מציעות בתחילת הדרך זה לאחד כמה קורסים ביחד. חברים, אם אתם בתחילת הדרך, זה לא דבר נכון לעשות. אני מציע לכם להתחיל מהקורס הבסיסי, לאט לאט. והיה וזה טוב, מתקדמים וממשיכים הלאה לקורסים הבאים. לקחת כמה קורסים במכה על אף המבצעים המבטיחים בהתחלה, זה בסופו של דבר לא תמיד מתברר כצעד הנכון לעשות. עדיף לנו להתחיל מהקורס הבסיסי, לאט לאט לעלות ברמה. בכלל, היזהרו ממבצעים מוזרים, כמו הטבות למיניהן, הטבות משמעותיות, כך 1,000 שקל מלגה לפה, כך 3,000 שקל מלגה לשם, לא הרווחת, לא שילמת. חברים, אנחנו מכירים את המטריה, אנחנו חיים במדינה קטנה, כולם רוצים להרוויח. האמינו לי, אין שחר בפרסומים האלו. אף אחד לא יחזיר לכם כסף אם באמת לא הרווחתם. יכולים לתת לכם הנחה לקורס נוסף, יכולים לתת לכם הנחה בעמלות מסחר, אבל אף אחד לא יחזיר לכם כסף מזומן אם לא הרווחתם. חפשו מכללה שהמטרה שלה היא קודם כל שתלמדו ולא שתפתחו חשבונות מסחר. ישנן הרבה מכללות שמחייבות אתכם בהתחלה, מיד בפתיחת הקורס, לפתוח חשבון. אני חושב שזו טעות נוראית מיד בתחילת הקורס לפתוח חשבון. אתם עוד לא מכירים, אתם נלחצים ואתם מיד מחויבים לעשות פעולות. שימו לב, ברגע שאתם עושים פעולות, אותה מכללה מרוויחה כסף מעמלות, מהסכמים שיש לה עם בתי השקעות השונים. לגבי מחיר הקורס, יקר מדי, נורה אדומה, זול מדי, נורה אדומה. לבצע סקר, להגיע למכללות, לבקש להגיע לשיעור מתוך הקורס, להגיע לחצי שעה, שעה התרשמות, דברו עם שאר התלמידים, תשאלו אותם איך הקורס, שווה, לא שווה. חברים, זה הכסף שלכם ובהחלט יכול להיות גם העתיד שלכם. אני מאחל לכם שתבחרו בתבונה את הקורס המתאים לכם. תודה שצפיתם, אנחנו כבר נתראה בעולם ההשקעות.